להעביר, וחבר גם אלירן טל מפרסם היום, שחברי כנסת במפלגת העבודה מאוד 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 תוססים עקב מצבו של גבאי בסקרים, וכמה מפעילי המפלגה דורשים לכנס את ועידת המפלגה, ואלירן מפרסם שאהוד ברק בודק אפשרות לג'וב למפלגה. איך אני יודע שזה נכון? כי הוא נתן אתמול גיבוי לגבאי, הוא כתב על הנאום שלו מרגש. ואז אני אומר לעצמי, הגיבוי הזה, החיבוק הזה, אני מכיר את זה, זה ברק, זה ברק קלאסי, זה ברק מפורש, כמו שאומרים, לא צריך רשי ולא צריך פוספות. ברק חוזר, לא? וואלה, אני אגיד לך את האמת, מי שהביאו ציטוטים שלו זה אחד מחברי הכנסת, איתן ברושי. כן. הוא לא רלוונטי לכלום, משוריין, מקום 948, אם הוא עצור לי. נכון, שהוא אחד... אתה פעם שמעת את אייל בן ראובן? עכשיו כל הצופים, מי? זהו, אתה שמעת אותו מדבר, אתה שמעת... חברים, חברים, בלי הפרעות קשר, אני אתן לכם רטלין. הוא אומר שרם סגל הימני משתלט על גלץ וזה מאוד מסוכן. אתה מאוד מסוכן. אגב, חבר, זה לא רק גבאי, לא בעוד שהיא, גם אמיר פרץ אומר, אבי גבאי עשה טעויות, וגם הוא יודע את זה, אך בינתיים נותנים לו צ'אנס. כשאני שומע את המילה בינתיים, זה כמו שהמשטרה אומרת, טרם נמסר. זה אומר, הסכין כבר יצא מהבוידר. בדיוק, גלית. אני חושבת שהבעיה של מפלגת העבודה היא לא מי עומד בראשה, אלא המהות שלה. אנחנו עכשיו בפוסט ימים של סלח פה זה ארץ ישראל, אנחנו רואים... תשמע, מעל מפלגת העבודה מרחף פנקס אדום כזה גדול. זה חטא קדמון, זה צרוב ב-DNA של הרבה מאוד אנשים מהציבור הישראלי. זה לא משנה אם ישימו את היוניקלו או את מזרחי אבל הרחמן. אבל הם יביאו רמטכ"ל, הרמטכ"ל הם יביאו את גלנץ. ואולי באמת רמטכ"ל מעניין למי אתה מתכוון, עזבו. לא יעזור המפלגה, עזו דאונהיל. רגע, אבל רמטכ"ל לא, יעזור יש. להם, צידי, לא, סודי. לא, תראה, אני חייב לומר לך, קודם כל הערה על אביגה הבעיה, המזרחים לא לומדים לקח, ריבונו של עולם. זה לא המפלגה שלהם. מפלגת העבודה, מכנה הצלח, זה לא המפלגה שלהם. טוב, זה גם לא הייתה מפלגה שלו, היה ליכודניק. מה כזה שלו למפלגת העבודה? תשאלו את אמיר פרץ, זה לא המפלגה שלהם. אי אפשר לשים בראש מזרחי, זה הסכנאות שם, תצא. כן, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך, הסכנאות שם, ודאי תפעה מזרחי. איתם הפליישמן, פליישמן למשל אש בעבודה. כן, שווה בנפשך פליישמן, חברים, שווה בנפשך איתמר. שאהוד ברק באמת יחזור, אתה יודע, במהלכיו הנפתלים הוא יחזור לעמוד בראשות מפלגת העבודה. הרי זה כמעט חלום. אני א' רוצה לראות את המאסטרפיסט שלו ושל ציפי לבני, מבטיחים לאבי גבאי להעביר אותו את הנחל, ואז עוקצים אותו באמצע. בוא נראה איך זה יצא, אבל אני שמח. זה חלום. בוא נדבר על השחיתויות שלך. בוא נדבר על הצוללות שאתה מעורב בהן. בוא נדבר על מרטין שלף. על מרטין שלף. על זה שיצאת מדירה. כן, וקסטר. שפדופיל מוצהר. ארבי, ארבי, בושה, ג'פרי אבסטיין בניו יורק. זכות השתיקה. הכי גרוע, אף אחד לא זיהה אותך.